איפה אני? מה זה המקום הזה? מה זה של אדם? איפה אני? מה? היה? הייתי במטוס, מה? אוי, אחריך. מה קרה פה? מה לעזאזל? וואו, גופות. למה לא מופתע? כאילו... זה לך. מה זה כולה יש איזה... מה קרה במטוס? יש שם בית, אני אלך אליו. אבל קודם... אני בטוח שיש כאן ניצולים, יש כאן מישהו חי! מה? מי זה היה? כן, הנה אתה. מי אתה? מי אתה? אתה היית במטוס? כן. טוב, בוא נחפש כאן מזון. מה, אני רואה תיבה. היה את ערכת חפצים שיש בכל המטוס. הנה, אני רואה אותה מכאן. גם אני בוא הולך... מהר, בוא. יש כאן אוכל, אני לוקח לקחתי את התפוח אדמה ואת הזה. אני לוקח את הבקבוקי מים. אני רואה שם בית, אתה בא? למה לא לקחת בקבוק מים? לקחתי. יש שם עוד אחד, קח אותו, לקחתי 2. גם אני לא נורא, עזוב אותו. כאבים. תגידי, יש לי רגל פצועה, אני לא יכול. לי פחות או יותר אני בסדר, אבל גם פצוע מאוד. מה? יש שם בית, חכי לי. חייב את התרופה שלי. נוכל להכין מבא מה שזה לא יהיה, נראה, מה זה הדבר הזה? פני סוכר? מה זה? לא יודע, אני לא אפשר להכין מזה תרופות. אני לא יכול יופי. הנה הבית, אבל למה הבית הזה סגור, יעני? מה קרה כאן? קבל לחומרות, מה זה? כאילו היה פה איזה... כאילו מישהו היה כאן מפלצות, משהו. יש כאן גבר. יש שם באר ויש פה עוד בית. אני די בטוח שזה בית. יאללה, ניכנס. זה הבית הזה. בוא קודם ניכנס לבית הראשון. וואו, זה בית ישן. ויש כאן תיבה. הרגליים פצועים. מה זה? מה זה הדבר הזה? למזלי על זה בשיעור רפואה, זה נראה לי שיקוי ריפוי. זה שיקוי ריפוי, כן. טוב, בוא נשתה אותו. וואו, אני... לא כואב לי כלום. מה? אבל מה זה המקום הזה? אני לא יודע. אנחנו צריכים להכין מצרכים, מיטה ומזון. אני רוצה... איך קוראים לך עדיין? אני לא יודע. אני מיכאל, אני רואה פה כבשים, בוא תעזור לי לשחוט אותם. יהיה לנו מיטות. אוי, איזה קול, סוף סוף הסתדר לי הכל. השגתי לנו, מה זה? למדתי את זה בגיט. יש לנו סוכר, יש לנו סוכר. נוכל להכין עם זה משהו, אבל אין לנו מה. יש לנו צמר למיטה שלנו. נראה לי נצטרך לגור בבית הסגור. אני יודע, הוא נראה גם יש לי משהו חשוב להגיד לך, מיכאל. אני ידעתי שכל זה יקרה. מה אתה משקר? כשנרדמתי, אז חלמתי שמשהו יקרה למטוס, ואני אשאר כאן עם בן אדם אחד, ועכשיו, כשאני רואה שזה ככה, נראה לי שאני מגלה עתידות. אני לא מאמין לך. עזוב את זה עכשיו, זה לא משנה. איך נצא מכאן בחיים? איך? נראה לי יש לי רק דבר אחד להגיד לך. נראה לי אני ואתה אבודים.